מזל טוב לחתן ולחתן. איפה לחתן ולחתן? חתן אחד? איפה שניים? לא מי שמתחתן היום. טוב, חתן, חתן. כן, בדיוק קיבלתי שאלה על שנוגעת לנישואין. הופ. מה יותר מלמד את הילדים מידות טובות? אהבה בין אימא לאבא, כבוד והערכה, או שהאבא הוא פועל בחסד ועוזר לזולת עם לימוד תורה? תשובה, ודאי הדבר הראשון, כי הדבר הראשון הוא חובה, גמורה, והשאר זה חסד, זה תוספת, זה לפני משורת הדין. אדם לא חייב לעשות חסד לכל עם ישראל, הוא גם לא יכול, אלא הוא עושה כפי יכולתו. אדם לא חייב ללמד תורה את כל עם ישראל, הוא גם לא יכול, אלא הוא עושה כפי יכולתו. אבל הדברים הראשונים הוא חייב. הוא חייב על פי תורה, הוא חייב על פי חכמים, הוא חייב על פי מה שהוא חתום על הכתובה. כבוד, הערכה, אהבה. הוא חייב. אז אדם צריך קודם לקיים חובתו, אחר כך, יהיה לו זמן, כוח, יעשה דברים נוספים. הוא כבר אמר האריז"ל, שעיקר הפסוק ואהבת לך כמוך, זה בין איש לאשתו. ואמרו הפוסקים, הוא צודק, כי אני יאירך קודמים. ואני יאירך, אני משפחתך, ואשתך היא הכי קרובה, אז אתה חייב לפני כולם. וגם אחרים, אם אתה לא פה לעזור להם, הרבה גואלים יש לעם ישראל. אבל אם לא תעזור לאשתך, מי ימלא מקומך? שלפי התוספות ריש קידושין, זה אחד מהפירושים, שהרי את מקודשת לי כדת משה וישראל, מקודשת מלשון אסורה. עכשיו את אסורה לכל העולם, מקודשת כמו הקדש, תשובה לי, ותסכם לזה בשבילי. אז אשתו עכשיו היא שלו. ואותו הדבר הוא של אשתו כמו שהוא חותם בכתובה. ולכן, וגם בספר אורות יש פרק שנקרא האמון המשפחתי, מתוך אמון, אהבה, קשר טוב, בין איש לאשתו, זה מרפא את המשפחה, זה מרפא את האומה, וכו' וכו'. אנחנו רואים שכאשר יש חוסר אמון בין איש לאשתו, כלומר, הוא חושד בה, יש לו, אין לו עדים שהיא עשתה, שהיא בגדה, אבל יש לו עדים שהיא הסתתרה עם מישהו, אז הולכים בית המקדש, היא ששותה, זה נס. זה הדין היחיד בתורה כולה, שריבונו של עולם פותר אותו על ידי נס. אין שום דין אחר, שום בירור, שום כלום על ידי נס. אני לא מדבר אורים ותומים. אורים ותומים זה רק מלך. אדם פרטי לא יכול לשאול הורים ותומים. אבל בעיות של הפרט, תמיד אנחנו אומרים מהבוקר עד הערב, אין סומכים על הנס, תשבור את הראש. ופה יש נס. אישה סוטה, והמים בוחנים אותה, עכשיו יודעים שהיא חטאה, ועכשיו יודעים
שהיא תאורה. למה? למה רק על זה נס? כי זה יסוד הכל. הקשר בין איש לאשתו. עכשיו, מעניין לעניין באותו עניין, עיקר הנישואין, אם כן, זה לא החתונה, אלא זה מה שקורה אחר כך. כמו החקירה. האם יש מצווה לישא אישה, או יש מצווה להיות נשוי? כן, חקירה ידועה. ולכן, לא להגזים בחתונות. הגזמה א', להוציא הרבה כסף. כבר היו תקנות שום, ותקנות ועד ארבע ארצות, לא להוציא הרבה כסף בחתונה. אפילו הגדירו כמה. כמה אורחים מותר לך להזמין? מותר לך להזמין 10 אורחים פלוס המשפחה. עם הגדרה מה זה משפחה. שני ושני. עכשיו, אם אתה מרוויח יותר מ-1,000, לא יודע, פלורים בחודש, מותר לך להזמין עוד 10 אנשים, בתנאי שאתה נותן גם 500 פלורין לצדקה. אם אתה מרוויח יותר מ-2,000 פלורין, מותר להזמין עוד אנשים, ובתנאי לצדקה. תקנות חמורות, של תקנות שום ותקנות ועד 4 ארצות. ואנשים מבזבזים הרבה הרבה כסף על חתונות, על הבלים, על תזמורות מנופחות, ועל צלמים מנופחים, ועל מנות מנופחות, ואולמים מנופחים, וכו' וכו'. אצל חסידי גור, יש כללים מאוד מאוד נוקשים בזה. ומי שלא עומד על הכללים, גמרנו. הוא לא נכנס אצל הרבי מגור יותר. אפילו דירה. דירה, שני חדרים. אמר אחד לרבי מגור, אני קבלן, אני בונה דירות. אני אתן דירה, 3 חדרים לחתן, לבן שלי. אני יכול? אמר לו הרבי מגור, אתה יכול מה שאתה רוצה, אבל אתה לא נכנס אצלי יותר. תקנות חמורות. וגם הרבנים, גם פרסמתי ביתורי כהנים, לא זוכר איזה, שחתמו רב אברהם שפירא ועוד ועוד ועוד, שלא להוציא הרבה כסף לחתונות. בית, להתחיל את החתונה בזמן. לא לבזבז זמן לאנשים ולא לגרום עוגמת נפש לאנשים. כתוב 6.5 חופה, 6.5 חופה על השנייה. ולא למרוח. אבל יש אנשים שמאחרים, אז צריך לומר להם מראש, אחד אחד. כל הדודים וכל הסבים וכל וכל וכל. אבל יש פקקים. יש ווייז, יקחו בחשבון את הפקקים ויקחו רזרבי עוד רבע שעה, חצי שעה. אני זוכר כשאני התחתנתי, קבעתי שעה בדיוק באותה שעה. הרבנים שהיו צריכים לבוא לחתונה, אמרתי לחברים שלי מהשיעור, אתה מביא את הרב הזה עם מונית. אתה הרב הזה עם מונית, אתה הרב הזה עם מונית. הנה כסף, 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 כסף. וגם אתה מחזיר אותם, כי זה לא מספיק להזמין רב, ולדאוג לו תחבורה הלוך, צריך לדאוג לו תחבורה חזור. אז ביקשתי מחברים, כל אחד היה אחראי על רב אחד, כל אחד הביא רב אחד, כל הרבנים הגיעו על השנייה של החופה, לא לבזבז להם זמן, חוץ מרב אחד, הרב מנהר, שהוא יקה, שלא מסוגל נפשית להגיע בזמן, הוא הגיע 10 דקות לפני הזמן. זה בעיה נפשית. הוא חייב להגיע לפני הזמן. אם לא בדיוק בזמן, ואחרי החופה לקחו את כל הרבנים, כל אחד אחרי הרב אחד, אימונית, החזיר אותו. לכן זה צריך להתחיל בזמן. יש רבנים אומרים, אם זה לא מתחיל בזמן, אני לא עורך חופה וקידושים. אתה מתחייב שאת תגיע בזמן, אם לא אני לא עורך קידושים. ואם אני בא, וזה לא מתחיל בזמן, אני הולך וחוזר הביתה. ותמצא לך מישהו אחר.
זה דבר שני, להתחיל בזמן. דבר שלישי, לסדר תחבורה לרבנים, הלוך וחזור. זה לא בזבזו זמן. דבר רביעי, להזמין כל חתונה רק רב אחד, שעורך חופה וקידושין. אין צורך ברבנים האחרים. בשביל מה אתה צריך אותם? לרקוד? הם כבר לא יודעים לרקוד, הם כבדים. בשביל מה אתה צריך אותם? אז אחד אומר לי, הוא מזמין אותי לחופה. אמרתי, למה? למה? אני לא צריך. לא, לכבד אותך. אמרתי, זה לא מכבד אותי. זה מבזבז לי זמן. אז הוא אומר, לא, זה לכבד אותי. לכבד אותך? אני מאוד מכבד אותך. אני כיבדתי אותך, עזרתי לך הרבה לפני החתונה, ועזור לך הרבה החתונה. אתה לא צריך אותי בחתונה. בשביל מה אתה צריך? לא, אני רוצה לכבד אותך בברכה. אמרת, אתה יודע שמגיל 7 כבר ידעתי לברך. אז כשהייתי בן 7, ב-6, ואז אמרו, יבא האורח, תראו הילד, הוא כבר לא יודע לברך, תברך. ברוך אתה השם לקדוש ברוך הוא. אז זה כיבד אותי מאוד. בגיל 6, אני לברך, אבל תלמיד חכם, לבדוק אם הוא יודע לברך, נו באמת, בזה אתה מכבד אותו, שיודע לברך? זה סתם בזבוז זמן. ביטול תורה, אותו דבר עדים. אתה לא צריך רבנים עדים, צריך יהודים כשרים. גמרנו, יש הרבה יהודים כשרים במדינה, לא צריך רבנים, שיהיו עדים כשרים, בזבז להם את הזמן. כל יהודי הוא כשר, כל יהודי יש... יש יהודים לא כשרים, אבל יהודים הם כשרים, אבל אולי, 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 עזוב, עזוב, אולי, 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 אולי. חתם סופר אומר, גם אם עד אחד הוא לא כשר, ענן סעדה, שכל האנשים שבקהל הם עדים. זה לא, לא. רגע, רגע, נתקדם, נתקדם. כן, עברנו, מספיק להזמין רב אחד שיערוך חופה וקידושים. מה עוד? ולסדר לו תחבורה לא חזור. מה עוד? אין צורך להצטלם שעה שלמה. זה גם לא צנוע, הדבר הזה. כי אמרנו תמיד, צלם לגברים, צלמת לנשים. אבל החתן והכלה, מה תעשה? תיקח אנדרוגינוס? מה, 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 מה תעשה? אז אפשר להצטלם. שתי דקות, שלוש דקות, לא, שעה שלמה. תן לה נשיקה ככה, תן לה נשיקה ככה, תחבק אותה ככה. מה זה פה? דוגמניות? סרט שפל? מה זה צריך להיות? זה לא צנוע כל העסק הזה. מה, אבל אנחנו רוצים תמונות שמראים איך אנחנו אוהבים. אתה יודע מה? אתה לא צריך תמונות שאתם אוהבים? יש רעיון יותר טוב, מה? לאהוב. איזה רעיון מבריק. אז זה תמונה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מספיק. ולא שהצלם מנהל את האנשים כל כך הרבה זמן. וכל לא, בשביל מה כל הדבר הזה? זה לא צנוע, זה אסור. אסור לפני הצלם דברים כאלה. מה עוד? תזמורת. לא צריך תזמורת כל כך גדולה. ולא צריך תזמורת כל כך ברעש. זה רעש אימים. אסור, אומרים הרופאים, אסור להביא תינוקות לחתונה. נגרם להם נזק. בטוף, בלתי הפיך. החילוניים מגיעים כולם לצבא עם נזק באוזניים בגלל הדיסקוטקים, והדתיים מגיעים כולם עם נזק באוזניים בגלל הדיסקוטק עם חתונה. זה חתונה או זה דיסקוטק? זה חתונה. אז למה זה כל כך ברעש? וזה לא יאמן. יום אחד באתי לחתונה, שני כנרים, זה הכל. אמרתי להורים, יישר כוח. אמרו לי, רגע, אמרנו להם, אם אני שומע אתכם, אני לא משלם. מה זה כל הרעש הזה? פעם ראיתי אחד, יש לו יהודי צדיק, ירא שמיים, יש לו תזמורת. באתי, אמרתי לו, למה כל כך ברעש?
הוא אומר, אני נגד הרעש. אם אני לא עושה רעש, לא יזמין אותי, אני לא אפסיד את הפרנסה. לפעמים אני בא לתזמורת, אני אומר, תורידו. מסתכלים עליי במבט רע, כאילו אני נאצי. מורידים, אני מסתובב, יאו, מעלים. וזה טירוף הדבר הזה. אני אומר, כולם באים לצבא, אז בודקים את האוזניים, נסיף אוזניים, מטורפים. מי צריך כל הרעש הזה? כנראה זה בעיה ישנה, כי כתוב בגמרא ברכות רש פרק ה' על רבי מנונה, פעם שני סיפורים שהיו שמחים יותר מדי. אז הוא שבר כלי של זכוכית, של קריסטל, אל תתחילו לשבור כלים. אבל זה, וזה השתוללות. צריך לשמח חתן וכלה, נכון, צריך לשמח, אבל זה לא השמחה. אפילו משתוללים כשהחתן והכלה לא נמצאים. אז את מי אתם משמחים? הרי הם לא נמצאים. הם בחדר ייחוד שעה, ובחדר צילום עוד שעה. יום אחד הייתי בחתונה של קרוב משפחה, הייתי שם, היה גם אחי. הוא אומר לי, אין לזה שום קשר עם שמחת חתן וכלה. שום קשר. אפילו פעם הייתה חתונה, השתוללו, אז היה אחד הרמים, הרב מלי, באמצע החתונה הוא צעק, תפסיקו. הוא אדם עדין נפש וצדיק וזה. זה עבר כל הגבולות, ההשתוללות הזאת. לכן, ודאי צריך לרקוד, ודאי צריך לנגן, אבל לא צריך להגזים בדברים האלה. עוד, אנשים רוצים לעשות חתונה עד 3 בלילה, וזה עניינם. אבל תלמיד, הוא נוסע לשם, נמצא שם שעה, חוזר. מספיק שעה לשמח חתן וכלה. לא נגזים על פי דין כיצד מרקדים לפני הכלה. שמח חתן וכלה זה לרקוד לפני הכלה. איך רוקדים לפני הכלה? אומרים, כלה נא וחסודה. 3 שניות. כלה נא וחסודה, הולך הבית. בסדר, אפשר לרקוד. מי שרוקד, 400. בסדר, בסדר, אפשר יותר, אבל לא צריך להגזים. שעה זה הרבה מאוד. מהתחלת החופה, עם החופה 6:30, ב-7:30 מקבלים את הציוד וחוזרים ללמוד תורה. זה מספיק שעה כדי לשמח חתן וכלה. ואני מקווה שהם שמחים גם בלי זה. אחרת יש פה בעיה. אם זה מה שמשמח אותם, שרוקדים, חשבתי מה שמשמח אותם, זה שמתחתנים. לא, אבל עושים דיסקוטק ורעש ובלגן, ויש חתונות, מורידים את החתן ואת הכלה מהתקרה עם כזה סל. ופעם אחד אמר, היה בחתונה כזאת, וזה נתקע. ועובדים, בינתיים ישבו לאכול, מה יכולים לעשות? ואחד אמר לי, הוא היה בחתונה, היה שם חתן וכלה על שפת אגם. והרב אמר משהו לחתן, והחתן אמר לו, התחילו להתווכח, התחילו להעלות את הכל, לצעוק אחד על השני, הרב והחתן, ולדחוף אחד את השני, ובסוף החתן דחף את הרב לתוך האגם. וכולם מחאו כפיים, ואז בא הרב האמיתי. זה היה שחקן ששילם לו. וזה מטורפים. ומנגנים. מנגנים בין ברכה לברכה. ומנגנים בתוך הברכות. והמציאו לנגן עם אשכחר ירושלים. זה המצאה. זה לא כתוב באף מקום. לומר עם אשכחר, לשבור כוס. כתוב, שבור כוס. זה גמרא, זה שולחן ערוך. לומר עם אשכחי ירושלים, טוב, תאמר עם אשכחי. לנגן עם אשכחי ירושלים, זה לא כתוב באף מקום. עכשיו מנגנים עוד שיר, שכחתי את השיר. מה? אתן? תתן אחרית למיך, שרים מנגנים. מה זה צריך להיות? ועוד משהו. דברי תורה באמצע החופה. והציבור מסגן עומד, משתעמם, לא מסוגל להקשיב שום דבר.
אז זה חתונה, או זה תיאטרון, או זה דיסקוטק. צריך להתחתן בענווה, בצניעות, וכל הכוח להשקיע אחר כך. מקשר הטוב בין איש לאשתו. טוב, אתה נשוי לו, אז מה אתה מדבר? זה ישמח את? זה מאוד ישמח את החתן, דווקא הוא יבוא. אז זה ישמח את החתן, אז זה... אתה לא יכול לשמח את עצמך על חשבון מישהו אחר. מה זה לשמח את מישהו אחר? תראה, אם תיתן לי $1,000, זה מאוד ישמח אותי. יאללה, נו, אל תהיה כזה אגואיסט. אז מה זה אתה משמח אותך? מה זה אני אומר, זה ישמח אותך? אתה לא מספיק, אתה אומר, אשתי היקרה, כן? תראה, אני שמח שאני מתחתן איתך. אבל הייתי מאוד שמח אם גם הרם שלי יבוא. אתה יודע מה? תתחתן עם הרם שלך. אתה לא מספיק שמח שאתה מתחתן? אז זה מבזבז לו זמן. שעה הלוך, שעה חזור, שעה להיות שם, 3 שעות. הוא רוצה ללמוד תורה. מה שהוא גידל אותך זה בגלל שהוא למד תורה. והוא גידל אותך עד החתונה, והוא יגדל אותך אחרי החתונה, אל תדאג. תמיד יש מתחים וקשיים ושואלים וזה. עזוב אותו. אדם לא צריך להיות אגואיסט. זה מי ישמח אותי. אז מה אם ישמח אותך? גם יש לי אשתו. אשתי היקרה, אם את תעשי לי זה, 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 זה ישמח אותי. כן, ולשמח אותי לא צריך. גם. כן, חידוש מעניין. החופה היא לא חצי שעה. חופה על השעון, אם לא עושים כל מיני קונסים, זה 15 דקות. מה אתה עושה תחת החופה? ברוך אתה, ברוך אתה. 2 ברכות. כל ברכה, 1.5 דקות, 3 דקות. הרי את מקודשת לי, מקסימום 1 דקה. הרי את מקודשת. קריאת הכתובה, עוד 2 דקות. עוד ברכות. זה 10 דקות, 15 דקות. טוב, מנגנים. 15 דקות, בסדר, 20 דקות. אחר כך עוד נשאר 40 דקות לרקוד. לא, אבל אם בחדר ייחוד. בחדר ייחוד זה 5 דקות. יש אומרים 10 דקות. יש אומרים 3 דקות. מה? הקהל אוכל בינתיים עם עונה ראשונה. מי? הקהל בינתיים אוכל עונה ראשונה. אתה הולך שם לאכול, אתה מעליב את הטבח. מה, אין פה אוכל טעים? בכלל לא צריך. לא צריך לתת לאכול לתלמידי ישיבה. אתה בא לשמח או אתה בא לאכול? אני בא לשמח, אתה לא צריך לאכול. זה עולה הרבה כסף כל האוכל הזה. בתימן, מי שבא לחתונה, הוא מביא את האוכל שלו. ככה א', הוא לא יבלבל במוח. האם זה שוקיים של הרב מחבוד, או קניבל אחר, זה שוקיים של הרב מחבוד. אתה תאכל מה שאתה... מה, אתה בא לאכול על חשבוני או אתה בא לשמח אותי? אז בתימן, כל אחד מביא את האוכל שלו, וגמרנו, זה הכי טוב. אז לא, אתה לא צריך שם לאכול. ויש גם המכונה בצרפתית, ביפה, ביפה. תראה, יש שם כמה אוכלים, תאכל לזה מספיק. צריך לשנות את המצב שקורה היום. צריך לשנות את המצב שקורה היום, המצב לא טוב, ונעשה גרוע מיום ליום. ואם אני בא בחתונה כזאת, שכולם, ויודעים שאם ילכו על השעה, ללכת? כן, תראה, לא נדבר. צריך לתכנן מראש, שזה יהיה בנוי, מתרתנים, חדר ייחוד, 5 דקות, ורוקדים. כמה זמן אתה רוצה לרקוד? 3 שעות? לא, מספיק לרקוד, 30 דקות, גמרנו. לשמח חתן וכלה. היה עוד שטויות עושים. מביאים את החתן ואת הכלה לרקוד יחד מול הבנות. וזה אסור. מול הבנים אין מה לדבר שאסור. וגם מול הבנות. כי אסור להראות סימני חיבה בפני אדם זר. אם הוא רוקד איתה, אז איזה חיבה. מה?
גם, אז הבנות מסתכלות על החתן, והחתן מסתכל על הבנות, או שיעמוד ככה. נו, מה אתה רוצה? בשביל מה כל הדברים האלה? רוצים, ירקדו עם הכלה, והבנים ירקדו עם החתן. טוב, מספיק שאלות קיבלת. תתחתן במקום לשאול שאלות. שתי שאלות. הרב הוא מאחר כי יודע שכולם מאחרים. לכן הוא מאחר, כי יודע שמאחרים. ויודעים שהרב יאחר, אז מאחרים. אז זה מעגל קסמים, הדבר הזה. כמו שסיפר לי חבר, הוא לוקח בחור, בטרמפ. אבל לא אתה צריך, שם. מה, טוב, מה אתה עושה שם? נפגש עם בחורה, שידוך. כן? מתי קבעת עם הבחורה? ארבע. ארבע. אבל עכשיו זה רבע לשש. היא תמיד מאחרת שעה. והיא יודעת שגם אני מאחר שעה. הנה היא מגיעה. אבל ככה זה מעגל קסמים. צריך לומר לרב, הרב, אנחנו מתחילים את החתונה בזמן. בדיוק בזמן. אז הוא יבוא בזמן. אני לא מדבר תקלה שהתחילה מלחמה וזה, והאיראנים מפגיזים. אני לא מדבר דברים כאלה. אז זה מקרים יוצא דופן, אם אתה מתחתן ויש דבר יוצא דופן כזה, תשאל רב שם, של הבית. אם אני הולך לקצת מה שאתה רוצה, גם בחופה, גם בריקודים, מה נפקמי. שיש שומר, זה לא יעזור. זה לא יעזור, נו באמת. מה זה פה, הוא רסר, נשמעת. רסר, רב עם סמך באמצע. רסר. צלם זה לא צנוע. מה? עדיף צלמת, ודאי עדיף צלמת. חתן, אסור לו להסתכל על הצלמת. אבל לפעמים הצלם אומר, חייך אליי. חייך לצלמת. לא יכול להיות. הקיצור, ודאי עדיף צלמת. כן. צריך לומר לאנשים, אנשים, אתה לא אחראי על כולם, אנשים. שאתה חפץ בכבודם, משפחה קרובה וזה וזה, לומר, זה יתחיל בדיוק בזמן. אני רוצה לתפושה לא עלותית בהזמנה? לא, אז זה מחנך שהכל לאחר. אם אתה כותב שעה לא אמיתית, אז יודעים שהשעה לא אמיתית, אז יבואו אחר כך. אתה שואל למה הזמנתי הרבה רבנים? א', זאת הייתה תקופה אחרת. זה היה בירושלים. וכל הרבנים היו 10 דקות מונית וכולו. והרבנים אמרו לי שהם רוצים לבוא. הרב ציוד אמר שהוא יבוא, הרב אברמסקי אמר שיבוא, וזה יבוא. אז זהו, מה, הם רצו. אמרתי, אני מתחתן, אז אמרו, אתה, אני רוצה לבוא לחתונה. מי שלא אמר לי, אני לא ביקשתי. הרבה רבנים. אפשר לחשוב, 400 רבנים. 5 רבנים. כל מה שהרב אמר לגבי הסטנדרטים של החתונות, אז גם אני מבין, מה שאני שומע מחבר, זה מבינים מה הרב אומר, וגם בדרך רבנים הם לא אכפת להם, שיהיה מסביב הרבנות. הרבה פעמים נשים יש להם חלומות, הרבה שנים חלומות שיהיה... זו שאלה טובה מאוד, תמיד יש חילוקי דעות בין איש לאשתו. אז צריך לדבר יחד ולהסתדר יחד, כמו בכל הנושאים. אז לפעמים זה מוותר, זה מוותר, עושים פשרה באמצע וכו'. זה לא שונה מכל הנושאים האחרים.
איזה דבר? אז לכן, יש דברים שהם לא צנועים. זה לא, איש ואישה, הם לא יכולים להפגין חיבה בפני אדם זר. שם התאמר, הצלם שני, כי בביד איתי תריד. אבל זה לא נכון, כי זה עבודתו היופי. הרופא, הוא מסתכל, מתעסק, יש לאישה פצע, הוא מרפא את הפצע. אז הוא לא מסתכל על היופי שלה. ככה גם אמרו לי רופאים. שהוא אומר, אני אדם חופשי, בנים, נשים, אבל כשיש מטופלת, אני לא שם לב לכל הדברים האלה. אני מתרכז בטיפול. כי אביד איתה זה דבר אחר מהיופי. אבל הצלם, אביד איתה, זה היופי. אז הוא אומר, תחייכי ככה, תשעני על הכתף שלו ככה, תתגמשי ככה, מה זה פה? וזה פה דוגמנית, זה הגזמות. ילמדו ישר ויחייכו וגמרנו. הגזימו. כן, שאלה האחרונה. מה? כי אם אף אחד לא ירקוד, זה יהיה עצוב. אז צריך לעשות חסד. אז החברים, הם עושים חסד, וזה שהם באים. חסד זה גם על חשבון לימוד תורה. כן? אחד אומר, ממשל לימוד מה השעה? אתה לא רואה שאתה גורם לי לביטול תורה? שאתה שואל אותי מה השעה? אתה יודע כמה זמן זה מבזבז לי? שאתה שואל מה השעה? די, תגיד מה השעה. אבל בי שכתוב, שמי שמתעטש, לא אומרים לו עשו אותה. לבריאות, בגלל ביטול תורה. אבל פה, מצווה לשמח חתן וכלה, אז בשביל מצווה, מבטלים תורה. בשביל נרות חנוכה מבטלים תורה, בשביל שחרית ומנחה מבטלים תורה. אז גם פה, אבל רק מה שנצרך, לא, לא, לא בלי גבול, לא מדליקים נרות חנוכה 8 שעות. זהו, גם אמרנו. האם מותר להשתולל בשמחת תורה? גם לא. הרי מה ששמחים בשמחת תורה, שמחים על התורה. ואם אדם הוא משתולל, מה זה קשור לתורה? הוא משתולל בשביל עצמו. מה? הוא לא, אדם צריך לעשות תמיד חשבון נפש. הוא רוקד בשמחת תורה. למה הוא רוקד? הוא רוקד, הוא שמח. כי הוא קיבל תורה. יש סיפור ידוע, שבאדם שהיה דתי, היה לו לא דתי, בא לבית הכנסת, הרב כיבד אותו בספר תורה, רקד בהתלהבות, אמר לו הרב, אתה יודע מה? בשביל מה שאתה מקיים, רקדת מספיק. אז אדם, זה סתם צביעות. אדם, העיקר זה לקיים את התורה, ואני שמח שקיבלתי תורה. אז אני רוקד כי אני שמח שקיבלתי תורה. אבל מזה שמשתולל, הוא לא רוקד כי הוא שמח שקיבל תורה, אלא הוא אוהב להשתולל. אז אני מבין שאנשים יש להם צרכים נפשיים להשתולל פה ושם. אבל צריך למצוא דרכים אחרות לבטא את זה. אז ילד קטן, הוא צריך להשתולל. אז כתוב בגמרא על רב אחד היה קונה לבן שלו קדים, ישנים. היה רואה לו, קר, שובר, אש, פלאץ' כבר פריזה. נכנס לאמבטיה, פלאץ' מהגמי הזה. טוב, אני מבין, ילד יש לו עודף אנרגיה, אז צריך לתת לו נתיבי פורקן. אבל מי שלא ילד, יש לו עודף אנרגיה, צריך למצוא נתיבים אחרים בשביל להוציא אותם. ולא להשתולל כל הזמן. טוב, שאלה האחרונה. כמה זמן אתה צריך לשמח? מה יש? גדר כזית שמחה?
החתן והכלה הם שמחים שהם מתחתנים. אחר כך יש סעודה, וזה משמח. ויש משפחה, וזה משמח. ולא כל אחד הוא תלמיד ישיבה. יש גם אנשים שהם לא תלמידי ישיבה. שכנים, ידידים שונים. אז זה לא שנשארים לבד. אבל הנה חינמי. גם בזה צריך להוריד את את ההגזמות האלה. ואגב, אותו דבר בר מצווה. גם זה מגזימים. והילדים ממשפחות עניות, הם מתביישים. אז ההורים גם עושים להם בר מצווה מפוארת. אחרת הם מתביישים מחברים. ואותו דבר בת מצווה. ואותו דבר ברית מילה. ואם זה בת, תינוקת, היא מתביישת. אז עושים לה בריתה. המציאו. וכו' וכו'. ומוציאים על זה כל כך הרבה כסף. זה נורא. יש במדינה אנשים שאין להם מה לאכול. כמה? לא יודע כמה. הרבה מאוד. שאין להם מה לאכול. אין מה לאכול, הכוונה שאמאות הולכות בלילה בשוק ירקות ואוספות מהרצפה ירקות. אין להם מה לאכול, הכוונה, דוח מבקר המדינה ש-12% מהילדים הרעבים אוספים אוכל מפח אשפה לפח אשפה. ו-9% מהילדים רעבים גונבים אוכל. קוראים לזה פשעי עוני. אז אתה מטורף. בזה אתה חושב שאתה משמח את הקדוש ברוך הוא. תן לאנשים עניים. הקדוש ברוך הוא ישמח. זוכרים את החתונה של ביתו של רבי עקיבא. שהייתה צריכה למות והיא לא מתה. כי בעני לקחה את כל המגש, הביאה לעני. וזה מה שהציל אותה ממוות. אז לכן, מגזימים בדבר הזה. צריך להוריד. אצל אשכנזים, בפולניה וכולו, היו עושים את החתונה שעה לפני ליל שבת. ואז הסעודה של ליל שבת הייתה סעודת חתונה. אז במה לא אוכלים? וגם אורחים מרחוק לא יבואו. כשהייתי בקיבוץ, פעם הייתה חתונה, קיבוץ, שניהם היו מהקיבוץ שלנו, שניהם סטודנטים. אמרו, אנחנו לא מרוויחים. הקיבוץ מממן לנו לימודים. אנחנו לא רוצים שהקיבוץ יוציא כסף. אנחנו רוצים ארוחה רגילה, הכל רגיל. וזהו. ותמיד בקיבוץ מביאים את החתן ואת הכלה על טרקטור קש. לא רוצה טרקטור קש. חמור. כי מי שלומד באוניברסיטה, אנחנו חמורים לומדים באוניברסיטה. חמור, עשו דבר צנוע. אבל בי שכמובן הקיבוץ היה שמח, ולא, לא, לא רצו לטריח. יש אנשים נכנסים לחובות עצומים בגלל החתונות ושהם אחר כך מקבלים התקף לב וכולו. הקיצור, צריך לעשות חתונה צנועה. אני לא זוכר הילדים שלי כמה עלה החתונה, אך הבת הראשון אני זוכר. $10,000, כל החתונה, כל הציוד הביתי לשתי המשפחות. אני 5,000, המשפחה השנייה 5,000. זה אני זוכר, חתונה ראשונה. טוב, נו, בסדר. ועוד בת התחתנה, החברות הכינו את האוכל. היה כתוב בהזמנה, כיבוד קל יוגש. אז לא צריך להחמיר, כמו, לא יודע מי, הרב פרומן, זיכרונו לברכה, שעשה את החתונה על הגגות של העיר העתיקה, וחילקו סנדוויצ'ים. גם הרב בני אלון, זיכרונו לברכה. גם הוא עשה. על הגגות, על אבא שלו שופט וזה. הוא לא רצה להוציא כסף. על הגגות וחילקו אוכל פשוט. לא. והכסף נתת לעניים. זה יותר ישמח את הקדוש ברוך הוא. שאלה אחרונה. הכרת הטוב זה אם אתה עושה לבן אדם טובה שהוא רוצה את הטובה. כי אתה תבוא לשכן שלך, תראה, עזרת לי הרבה, וכדי להכיר לך את הטוב, הבאתי למחנתך מתנה כלב. אבל הוא לא רוצה כלב.
עכשיו היא צריכה להכיל את הכלב מהבוקר עד הערב. זה לא הכרה טובה. אם אתה רוצה לעשות הכרה טובה למישהו, צריך לשבור את הראש, מה באמת ישמח אותו. יכול להיפגע, זה יכול להיות. אז צריך לברר כל זה בחוכמה. הרבה פעמים בחיים לא יודעים מה לעשות. אז שואלים בחוכמה. מה הרב מעדיף? שאני אזמין אותו, שלא אזמין אותו, מה שהרב אומר לי, אני אעשה. ואם אתה מפחד לשאול ישירות, תשאל דרך מישהו באמצע. לראות, אם הוא רוצה לבוא, ודאי, תשמח שהוא יבוא. אבל מה זה הכרה טובה שיבוא לחתונה? במה אתה מועיל לו בזה? הוא שמח שאתה מתחתן, נגמר. הרב שלמה זלמן אוירבך היה נכנס לכל חתונה. דקה. עובר ברחוב, נכנס, מזל טוב, יורד, וגמר. אז תתחתן מול הבית של הרב, נכנס, מזל טוב. אבל לפעמים מזמין הרב, אז הוא חושב שאם הוא לא יבוא, אתה תיפגע וכו' וכו'. אבל זו סוגיה כללית, איך לא לפגוע באנשים, לא לכאן ולא לכאן. טוב, החתן יגיד דבר תורה. איפה החתן?